ביום אחד שהוחלט עולים ברדיו, סגר חונק על ג'נין, אומר, אף אחד לא יוצא ואף אחד לא נכנס מתוך העיר ג'נין, לפחות בגזרה המצומצמת שלי. הוראות מאוד פשוטות, אף אחד פשוט לא עובר, כולל סטודנטית שרצתה להיכנס לתוך ג'נין כי היה לה מבחן. בהיותי סטודנט כבר כמה שנים טובות, אני יכול, הזיכרון הזה פשוט עולה הרבה. בכל אופן, אני רצתה לעבור כי היה לה מבחן באותו יום, ואני ממלא אחר פקודות מאוד פשוטות, ולא, זאת אומרת, בשעתו לא נראו לי סבירות, פשוט לא נותן לה לעבור. היא מתחננת ומבקשת, ומי יודע כמה זמן היא למדה לבחינה הזאת, ואני פשוט לא נותן. אני זוכר שהיא לא איבדה את העשתונות, היא פשוט התעקשה לעבור, ודמעות התחילו למלא את עיניה ולנזול מהלחיים, אבל היא עמדה ודרשה לעבור, ואני עמדתי כביכול עם כביכול כשאני שווה ערך, כשאני מנסה להשתוות לעוצמה שהיא הקרינה ומסרב לתת לה לעבור, כאשר גם לי יש קסדה, שכפ"ץ, M16 ועוד חיילים ו-GPT. בשלב מסוים היא נשברת, היא פשוט הולכת הצידה לשבת על איזה אבן ממלאה בבוץ, ופשוט התייפכה על איזה אבן. ואני הרגע הרגשתי, ניצחתי, או הנה אתגר, וזה אתגר יומיומי בשטחים, דברים כאלו, לאכוף את השירותיות על אזרחים שאתה מזהה כאזרחים רגילים, ובשנייה שהם מפנימים שהם כבר לא יצליחו, אתה יכול אפילו קצת לנשום, או הוא הפסיק להתווכח איתי, הוא הפסיק לנסות לגרום לי לרחם עליו. סוג של הקלה וסוג של שביעות רצון, כן, אני עמדתי במשימה. כעבור 5 דקות עולים בקשר, ארנון, אני עולה בקשר, צריכים שאני אסיע עם הג'יפ, אביא אוכל לאחד המוצבים של הגדוד, מרוחק משם, מרחק של 30 דקות נסיעה. אני שואל, מה עם הכתר על ג'נין? כתר חונק או סגר חונק? אומרים לי, תחזור לנקודה הזאת אחרי שתביא אוכל למוצב. אז נכנסתי לרכב ונכנסתי לג'יפ ונסענו, היא כמובן עברה, אין לי מושג אם היא הספיקה למבחן שלה או לא, זה לא כל כך משנה, נראה לי כבר איחרה אליו. ושוב, לאט לאט אתה מבין שבעצם אני לא, זה שלא ייכנסו וייצאו מג'נין זה לא כזה חשוב, מה שחשוב שלא תמיד יוכלו להיכנס או לצאת מג'נין, זה מה שחשוב, מה שיובהר לה שמי שולט כאן, וזה המהות, זה מה שאני עשיתי.